גבירותיי, עונת הנדידה בפנינו. בשנה שעברה איבדנו מספר רב של חברות. השנה אנחנו חייבות לעשות מעשה. מה את מציעה בעצם? אני מציע לשלוח אליהם את ציפי. רבותיי, הגעתי הנה כדי להעביר לכם מסר חשוב בשם להק הציפורים. אני יודעת שהיו בינינו הרבה התקלויות בעבר, וכדי למנוע עוד דם רע, נשלחתי לתת לכם כמה טיפים על מנת שכולנו נוכל לעבור את התקופה הקרובה בשלום. הכנו סרטון קצר שיסביר לכם מצוין כיצד ניתן להתמודד עם המצב. אחרי חופשה נהדרת באפריקה, אנחנו נכנסות לעונת נדידה, ובדרכנו הביתה נעבור מעל ארץ ישראל. זוהי עונה המועדת לפורענות, שכן ישנה אפשרות מוגברת להתקלויות בין מטוסים לציפורים, הגורמים נזק רב לשני הצדדים. ראשית, יש להבין כי ההתנהלות משתנה בהתאם למדרגה של האמה, שהיא נקבעת על פי המספרים שלנו הציפורים, באוויר. במדרגה הראשונה, עליכם להגביל את מהירות הטיסה ל-420 קשר מתחת לגובה 3,000 רגל מעל פני השטח. במדרגה השנייה, הגובה המזערי לטיסה הוא 3,000 רגל, כלומר, עליכם להימנע מהימצאות מתחת לגובה זה, בין עזיבת הבסיס להצטרפות לנחיתה. המדרגות נקבעות בהתאם לשלושה גורמים: התאריך, אזור הטיסה והזמן ביממה. תקופת האמץ הקרובה מתרחשת בין הראשון לשלישי ל-25 לחמישי, כשסיעה הוא בשבוע שבין הראשון לחמישי לשמיני לחמישי. נעלי תקופת האמץ מתייחסים לטיסה במרחב. בכל תקופת האמץ הזו, בטיסות יום, מגבלת הטיסה מתקיימת באזורי א' וב', והיא במדרגה השנייה, כלומר, גובה מזערי לטיסה הוא 3,000 רגל. בתקופת שיא האמץ, בשעות היום, גם באזורי ז'-ח'-ט' ישנה מגבלה, אך במדרגה הראשונה, כלומר, הגבלת מהירות ל-420 קשר מתחת ל-3,000 רגל. בלילה, המגבלות חלות על כל אזורי הטיסה בארץ ומעל הים, אך החלוקה לתקופות היא שונה. בין התאריכים, הראשון במרץ ל-25 במרץ, המגבלה היא במדרגה הראשונה. בתקופה שבין ה-26 במרץ ל-25 באפריל, המגבלה היא במדרגה השנייה. ובתקופה שבין ה-26 באפריל ל-25 במאי, המגבלה חוזרת להיות במדרגה הראשונה. ישנם אזורים בהם הסכנה שלכם לפגוש בנו אפשרית מאוד בכל תקופות השנה, ולא רק בתקופת האמץ. והם אזורי מסלולי הטיסה, ההקפה ומרחב הפיקוח. באזורים אלו יש להתנהל על פי הנחיות מגדל הפיקוח, כשבסמכותו לשנות כיוון וגובה ההקפה. לדחות ולרווח המראות ונחיתות ואף לעצור טיסות. כל זאת על פי רמת הסיכון. ישנן ארבע רמות סיכון שונות המגדירות מגבלות טיסה במרחב הפיקוח. מצב של סיכון נמוך, בו איננו נוכחות או מספרינו מועט מאוד באזור הפיקוח, ולכן לא תהיה הגבלה על האימונים שלכם. במצב של סיכון בינוני, ישנה כמות גדולה יותר שלנו במרחב, ולכן עשויים להיות שינויי כיוון, גובה וריווח או עיכוב המראות ונחיתות. מצב של סיכון גבוה הוא מצב בו ישנה פעילות משמעותית וממושכת שלנו במרחב, ולכן, בנוסף לשינויים בהנחיות הטיסה במרחב, תהיה הפסקת פעילות האימונים של המטוסים, ולשיקול המגדל אף למסוקים. במצב זה, כדאי לשקול מסלול אחר לשימוש מטוסי כוננות. המצב הרביעי, מצב של סיכון גבוה מאוד בשל כמות בלתי ניתנת לשליטה של ציפורים, יגרום לסגירת השדה כולו. אל דאגה, אנחנו נשתדל לשמור על ריסון. פרט לנקיטה באמצעי הזהירות הללו, ישנה חשיבות גדולה לדיווחים שלכם בעת שאתם מבחינים בנו באזור נתיב הטיסה שלכם. הדיווחים צריכים לכלול את המיקום, הגובה, גודל הלהקה המשוער והכיוון המשוער שלה. את הפרטים הללו יש להעביר למטוסים במבנה. במידה ונתקלתם בציפורים בתחום הפיקוח, יש להעביר דיווח לפקח במגדר.
במידה והיה זה בטיסה במרחב, יש להעביר את הדיווח לבקר. לסיכום, בואו נחזור על הנחיות כלליות בתקופת האמה. הימנו מטיסה נמוכה שלא לצורך במרחב ובהקפה. הקטינו את מהירות הטיסה. במידה ואתם טסים בגובה נמוך, הימנו ממבנה מכונס או קרוב. לפני הטיסה, התעדכנו בתחזית הנדידה באטיס. כמו כן, שאלו את הפקח או הבקר על נוכחות הציפורים ב-CTR או בנתיב הטיסה. בעת המראה ונחיתה, מומלץ להדליק אורות ולהקטין מהירות בהצטרפות מתחת לגובה 5,000 רגל מעל פני השטח. אם תשמרו על כל הנהלים האלה, הסיכון לתאונות ירד באופן משמעותי, והטייסים והציפורים יוכלו לחיות בשקט אלו לצד אלו. ועכשיו, ממש לסיום, ביקשו ממני להציג קטע קצרצר מטעם החיל עם הנחיות לשעת חירום. היפגעות מציפורים תתרחש לרוב בגובה נמוך. פעולות מיידיות חיוניות להתמודדות עם מצב החירום. זכרו כי פגיעת ציפור עלולה להוביל לתקלה מתפתחת גם אם אינה ניכרת מיד. בעת מקרה חירום של היפגעות מטוס מציפור, אנו מבחינים בין מספר מצבים. פגיעה במנוע, אובדן שליטה, פגיעה בגוף המטוס או נזק לחופה. במצבים מסוימים, בעיקר באובדן שליטה, הפגיעה מחייבת נטישה מיידית. אם אין הכרח בנטישה מיידית, כוון לבסיס הקרוב או לאזור נטישה, תוך הקטנת המהירות וטיפוס לגובה בטוח או נתוני נון א' בהתאם לצורך. שקול ביצוע פאניק. מומלץ שימוש ביבש על פני מבאר. יש לדווח למבנה ולבקר. בקש דיווח נזקים חיצוניים, ופעל בהתאם לבדח ולאבחון התקלות. במקרה של נזק לחופה, יש להתנהל על פי ההנחיות הבאות. הקטן מהירות ל-180 קשר מרבי. הנמך מושב. חמצן ל-100%. הורד ונעל משקף ושמור את הידיים צמוד לגוף. מקווה שהבנתם את העקרונות ושתהיה לכולנו תקופת נדידה נפלאה. אני הייתי ציפי, חייבת לעוף. ביי!